עדי ואסף זוג מקסים, מאוד מאוד מקצועי, מאוד מחובר ללקוח. עשיתי עם הסטודיו של עדי ואסף 2 סרטונים לאמזון וכמה וכמה ליסטים. התוצאות היו מדהימות, עושים מחקר כמו שצריך, נותנים את דעתם וממש ממש יכולים לעשות פלאים. מאוד מאוד קריאטיביים, והכי חשוב, 2 אנשים שכיף לעבוד איתם, מאוד מאוד נוחים לעבודה, ואנשים טובים, מאוד מאוד ממליצה.